שאף אחד לא ינסה עכשיו לייפות את המציאות. לצערנו מדובר במפלגות של אויבים, תומכי טרור ששוללים את קיומנו כאן. והם לא שותף לגיטימי. אגב, זאת עמדה ערכית, אבל זאת עמדה הכי פרגמטית בעולם. מי שמבין את המשמעות שהשלטון היהודי בארץ ישראל יהיה תלוי בהם, מה ההשלכות המיידיות של זה, מה ההשלכות ארוכות הטווח של זה, זה לא יקום ולא יהיה. אז מה כן? כולנו ביחד. עם רבבות, רבבות ויותר מזה. עם ישראל הבריא נטבע מכל ראשי המפלגות של המחנה הלאומי. שבו, כפי שאמרנו קודם, תתגברו על משקעים ועל קשיים ועל ביקורות צודקות אפילו. תביאו לידי ביטוי את הרוב הגדול שיש בעם ישראל לימין, לכל הערכים שאנחנו מאמינים בהם ורוצים לקדם במדינת ישראל, ונקים ממשלה יהודית, לאומית, ציונית, ימנית, טובה, בעזרת השם. ובהסכמים הקואליציוניים של הממשלה הזו, בעזרת השם, בבית אחורי, תכף תגיד על זה כמה מילים, בעזרת השם יהיה סעיף שממשלת ישראל תאפשר לראש המועצה להוציא היתרי בנייה ותתקצב את הקמתו מחדש של סנור, ובעזרת השם זאת תהיה סנונית ראשונה לתיקון העוולות ולהמשך הפיתוח והבניין של ארץ ישראל האהובה שלנו. תודה, תודה, בעזרת השם נעשה ונצליח. הציבור בישראל, עם ישראל, מצביע ברגליים ודורש לבטל את הפשע הזה שנקרא עקירת ארבעת היישובים בצפון השומרון, ואחרי זה גם יהיה בגוש קטיף. הגיעו לכאן אלפים מכל רחבי הארץ שבאו כדי מצד אחד לחגוג את יום העצמאות, חלק ממדינת ישראל, ודווקא ביום העצמאות לדרוש מממשלת ישראל להסיר את אות הקין הזאת מספר החוקים של מדינת ישראל, כי העקירה של העקירה והגירוש של היישובים כאן היה פשע. וזה שעדיין בספר החוקים של מדינת ישראל יש חוק לעקירת היישובים בצפון השומרון וגוש קטיף, זה עוד קין וזה בושה למדינת ישראל. אני קורא לראש הממשלה, אני קורא לכל חברינו בכסף לממשלה, להחזיר את סנור היום. האזור הזה נשאר שטח C, שליטה מלאה של מדינת ישראל. אני צריך לקבל פקס מלשכת ראש הממשלה ולהוציא פה מחר בבוקר היתרי בנייה. אמרת בית אל השמיים,